גדלתי בתוך אווירה של שיח על סוציאליזם ועל מרקסיזם ומאבק וכל הדברים האלה. התנועה האסלאמית לא הייתה קיימת באותו זמן אגב. באום אל-פחם, אם נדבר על אום אל-פחם, המאבק היה תמיד בין, מבחינה פוליטית, בין חדש, הקומוניסטית, ואבנה אל-בלד. אני גדלתי בתוך השיח הפוליטי הזה, והתגלגלתי לקבוצת התיאטרון היחידה שהייתה באום אל-פחם בזמנו. היא נקראה אשבל ג'יווארה, וככה לאט לאט התחיל להתעצב אצלי מין קומבינציה כזו בין מעורבות פוליטית וגם תשוקה גדולה מאוד לתיאטרון ולתיאטרון פוליטי כמובן. Well, Milena, how can you fight for truth when each side has its own truth? How can you fight for God when each side has its own God? And of course, no matter which side you're on, you always kill the messenger that brings you the bad news. פוליטיקה בשבילי זו דרך חיים. הראייה שלי לעולם, הראייה שלי לאדם, איזה אדם אני רוצה לראות. התחושה הכי הכי מעיקה זה מעמי. מעמי הוקמה על אדמות אום אל-פחם, ובחלקה על האדמות של אבא שלי. לא אדמות אום אל-פחם באופן כזה גורם. אל תגידי לה מי הם, תגידי לה משהו, תגידי לה שהם בדואים, שהם נודדים להם, תגידי לה על הגמלים במדבר והתמרים. אל תגידי לה בית, לא בית, תגידי לה שהם מסתלקים, תגידי לה שהם מסתלקים. אל תגידי לה כלום על הבולדוזר. אל תגידי לה לא להסתכל על הבולדוזר. תגידי לה שהוא מוטט את הבית. אל תגידי לה שהוא מוטט את הבית. תגידי לה שזה אתר בנייה. אל תגידי לה כלום על בולדוזר. ואני זוכר את זה שהייתי קטן, שפתחו את הרחוב, איך אבא שלי היה זורק את עצמו אל מול כל כלי העבודה שהביאו בשביל לסלול את הכביש. סמיח לא רק אדם שהשתתף בהפגנה. סמיח הוא בן אדם, קודם כל הוא פעיל פוליטי, פעיל חברתית, והוא נתפס כמנהיג. הוא מנהיג צעיר שהוביל גם כן מחאות רבות ביפו כנגד הריסת בתים, כנגד המלחמה. ואנחנו ליווינו אותו גם בתקופת המלחמה על עזה למשל, וראינו כיצד הבן אדם הזה מסומן. יש את האומנות. לאומנות יש דרך לגבי מאוד מיסטית. אני חושב שהאומנות מסוגלת להסביר לנו את העולם בדרך שלה. אני חושב שדרך אומנות אפשר תמיד לבטא דברים בצורה הרבה יותר מעניינת והרבה יותר עם השפעה. בגלל זה אני לוקח את האומנות כדרך מקבילה לכל פעילות אחרת שאני עושה בפוליטית, גם חברתית, גם פילוסופית. אומן באשר הוא, וזאת השקפתי, הלגיטימיות של היצירה שלו בין השאר קשורה לחיבור שיש לה למציאות ולעובדה שיש איזושהי הגבה, תגובה לחיים, שיש איזשהו חיבור. אנשים שעומדים מנגד הולכים ומושתקים, זה תהליך. במקרה הזה זה איש תיאטרון. במקרה של בן אדם שחשוד בהתקהלות אסורה, שארגן הפגנה בלתי חוקית, לבוא ולעצור אותו בצורה הזו, הרי יש בזה אלמנט של הרתעה. והשימוש במעצר כהרתעה זה בולט מאוד בתקופה האחרונה, מזה איזה 3 שנים, כנגד המנהיגים הערבים, בין אם הם חברי כנסת, בין אם הם מנהיגי שטח. We must convince the people that decent law-abiding citizens will not be harmed once the people see that we are here to help and protect them from the extremists whose main goal is to destroy freedom. שופטת סרבה לתת לי לצאת עכשיו ודחתה את הדיון לשביעי לשישי רק בגלל שאני מדבר לעיתונות.
רק בגלל שאני מממש את הזכות שלי לחופש ביטוי. And I am truly sorry, but we are pioneers here fighting to install true democracy. True democracy. You know, as I was entering Fallujah yesterday, I received a call on my cell phone from a chief Iraqi minister. He advised me that if I did not stop reporting straight away, I would end up in a graveyard or on a plane to some country where the US forces could have me tortured without having to do it themselves. כשאיש תיאטרון מנוע מלעסוק במקצוע שלו בגלל אלמנטים פוליטיים, וברור לחלוטין שיש פה ניסיון להשתקה פוליטית, ברגע זה ישנה פה אנישה שאיננה קשורה בכלל לשום דבר, אלא פשוט מבודדים אותו מן העולם. בתחנת משטרה באום אל-פחם זרקו אותי באיזה פרוזדור ארוך, כבול ידיים ורגליים. ואיזה קצין יוצא מאיזה חדרים, כמו אצל קפקא, ממש כמו אצל קפקא. חדרים, הרבה חדרים, הוא יוצא מאחד מהם כזה בחצי גוף, ושואל אותי אם אני סמיח ג'בארין. אומר לו כן. הוא אומר לי, אתה אוהב בלגן? אני אומר לו לא. הוא אומר לי, אנחנו אבל כן. ואנחנו מחכים לך מדצמבר. אני חושב שכל עולם התיאטרון היה צריך לקום על הרגליים האחוריות ולהתקום בהם. וזה לא קורה. מחיאות כפיים גם לבמאי שלא נמצא איתנו, בגלל שהוא במעצר בית, סמיח ג'בארין. יש לנו במאי שמביים בסקייפ ובטלפון, אנחנו מתייעצים איתו על כל החלטה בסלולרי. אני חושב שזה פשוט התיאטרון הכי מדהים שאפשר לעשות. השיטה של המדינה הזאת מבוססת על זה שכולנו שורדים את המצב הכלכלי, את המצב הקיומי, וזה, ואנחנו לא עוצרים לרגע להגיד גם מה שאנחנו חושבים. אם הייתי היום עומד על בימת תיאטרון, בתיאטרון ישראלי, הייתי דורש מאנשים לפתוח את העיניים, לראות את השכן ולהפוך את הסיפור שלו. נגיד כל היהודים שגרים ביפו, שיסתכלו על השכן הזה הערבי ויראו בזה משהו אוניברסל, את הבעיות שלו, אז אולי נגיע למשהו יותר טוב. כשבאו לקחת את הקומוניסטים, שתקתי, הרי לא הייתי קומוניסט. כשאסרו את הסוציאליסטים, שתקתי, הרי לא הייתי סוציאליסט. כשלקחו את פעילי האיגוד המקצועי, שתקתי, הרי לא הייתי פעיל באיגוד. כשהרגו את היהודים, שתקתי, הרי לא הייתי יהודי. כשבאו לקחת אותי, כבר לא היה אף אחד שיכול היה להתנגד.